אנחנו בנושא הבא. כן, זה נושא שהוא באמת, הוא כמו תפוח אדמה לוהט שאף אחד לא רוצה להתעסק איתו, וגם זה מין פצצה כזאת, כי בעצם אנחנו מדברים על החיסון, אחד החיסונים שמקבלים תינוקות באמת בשלבים הראשונים של חייהם. בשעות הראשונות אחרי לידתם, אז מדובר על חיסון ניסיוני, מסוכן, כך אומרים, שניתן לתינוקות מבלי לידע את ההורים. כך נכתב בכתב התביעה שהוגש לפני כשבוע וחצי נגד משרד הבריאות וחברת סייווק, שהיא יצרנית חיסון בשם סייביבק, סליחה, זה כתוב הפוך. מדובר בחיסון הפטיטיס B לצהבת מתוצרת ישראל, שניתן בין השנים 2011 עד 2015 לכ-428,000 תינוקות שנולדו בארץ. עכשיו בעצם אתם טוענות שהחיסון הזה הוא לא בסדר, הוא לא תקף? רגע, בוא נעשה סדר. זה נגיד לכאורה, הכל לכאורה. כן, בוקר, יש לנו פה את דוקטור יפה שירז, שהיא מומחית לתקשורת בריאות מאוניברסיטת חיפה, שתכף תספרי לנו על המחקר ועל התחקיר שאת עשית בנושא הזה. ומן הצד השני יש לנו את עורך הדין אהובה טיחו, שאת בעצם זאת שהגשת את התביעה בשם ההורים ש... דבר ראשון, יש תינוקות שטוענים שנגרם להם נזק מהחיסון הזה. בהחלט, התשובה היא לשתי השאלות, כן, קודם כל זה שתי תביעות. אחת היא תביעה לנזקי גוף של שני ילדים, שהמומחים הרפואיים שלנו מצאו שבעצם הם ניזוקו מהחיסון הזה. אפשר לדבר על מה הנזק? והדבר השני זה התביעה הייצוגית, רק כדי שאנחנו נשלים את שתי התביעות האלה. תביעה ייצוגית שאת בשם כל ההורים שקיבלו... בשם כל ההורים שהילד שלהם קיבל את החיסון מהאצוות הפגומות, ובכלל קיבל את החיסון הזה. אוקיי, אז בואי נתחיל מזה. קודם כל, מה היה פגום בחיסון הזה? אז אנחנו נתחיל מזה שקודם כל החיסון הזה לא אושר על ידי ה-FDA. ה-FDA זה משרד הבריאות האמריקאי. נכון. זה משרד הבריאות, זה הרשות האמריקאית הגדולה ביותר. אוקיי, אז הוא לא אושר על ידי ה-FDA, אבל הוא אושר על ידי משרד הבריאות. נכון, אבל אנחנו יודעים שבסמכות הזו לאשר חיסונים או תכשירים פרמצפטיים, במקרה הזה הטענה שלנו שמשרד הבריאות כשל בצורה מחפירה. אוקיי, אז זו הטענה שלך. בואי נדבר רגע בפועל. מה הנזק שנגרם לילדים האלה? שני הילדים האלה למעשה ניזוקו מהחיסון ושניהם סובלים, האחד מאפילפסיה קשה ושניהם למעשה מפיגור התפתחותי חמור. וכמה הם היום? היום 3-4. אוקיי, עכשיו רגע. את עורכת דין, ואת יודעת שהדבר הכי קשה זה להוכיח את הקשר הסיבתי, שבעצם הבעיה הרפואית של הילדים האלה קשורה בחיסון. אז תנו לי לומר לכם שני דברים, ופה כדי להבין את הנזק צריך להבין מה פגום בחיסון הזה. בחיסון הזה, שגם לא אושר על ידי ה-FDA ועל ידי שום רשות אחרת, גם לא נעשו בו מחקרים בילדים, וגם לפי משרד הבריאות, תופעות הלוואי שכרוכות בו, בהשוואה לחיסון קיים שכן אושר, הרבה יותר גדולות. זאת אומרת, המחקרים כבר על האפתיה, הבעיות קיבה וכל היתר, מדווחים על ידי משרד הבריאות כמוגברים. אז ניקח את הילדים האלה, אחד מהם, אחרי שהוא קיבל את החיסון, התחילו תופעות של אפתיה, של חום, של חוסר תפקוד, ריצה לבית חולים. ואתם אומרים שזה קשור לחיסון. יושבת פה דוקטור יפה שירז. בואי נדבר רגע על החיסון הזה. את עשית תחקיר בלי שום קשר לתביעה שלהם. נכון. מה גרם לך לעשות תחקיר על החיסון? מה שגרם לי לעשות תחקיר זה היה הריקול שהיה ב-2015. עשיתי תחקיר כבר ב-2015 בעקבות פניות של הורים אלינו, לעיתון. משרד הבריאות אמר ריקול. לא נותנים יותר את החיסון הזה. אבל בואי תסבירי לנו מה היה הריקול במשרד הבריאות, מה הם אמרו. הריקול, גם היו שם כל מיני נוסחים שונים, בהתחלה זה היה גם טכני באריזה, אחר כך, אחרי שביקשנו, דרשנו הסברים, זה הפך להיות סדק זעיר בבקבוקים, ואחר כך אנחנו מגלים מהדפסים, דפוסי ההודעה על הפגם, אנחנו מגלים שזה בעצם שברים, ושהתגלו בקבוקים שדלפו, אבל זה לא, זה ממש היה רק קצה של הקרחון. נכון, כי בעצם את עשית תחקיר, אבל עכשיו את תספרי לנו, ולא היה לך קל לקבל ממשרד הבריאות את הנתונים שעל פי חוק חופש המידע הם חייבים להביא לך אותם. אני במשך 3 שנים, בעזרת התנועה לחופש המידע, רדפתי אחרי משרד הבריאות בניסיון לקבל מסמכים, בניסיון לקבל את המחקרים הקליניים. החיסון הזה אין לו מחקרי שלב 3. המחקרים הקריטיים. הוא אושר למרות שהוא לא ישלמו המחקרים. אנחנו חייבים לעצור כי יש לנו מבזק של השעה 7. אחרי המבזק אנחנו נבדוק בדיוק איזה תינוקות צריכים לבדוק את עצמם, בעצם שנולדו בין השנים. אם יש לכם שאלה, ההורים, שהתינוקות מיד חוזרים. כבר. החיסונים, דוקטור יפה שירז נמצאת פה, עורך דין אהובה טיחו מהצד השני, ואנחנו מדברים על חיסון הפטיטיס B שניתן לתינוקות שנולדו בארץ בין 2011 ל-2015. ללא ידיעת ההורים ניתן חיסון שהוא כביכול לא עבר את כל האישורים, לכאורה
הוא לא תקין, יש בו פגמים, ואנחנו מדברים על התחקיר שאת ערכת, נכון? עכשיו, השאלה היא למה שמשרד הבריאות ייתן חיסון שלא עבר את כל המחקרים הדרושים? כשיש חיסון אחר שכן עבר את כל האישורים. בדיוק, זאת שאלת השאלות. כן. ולאוכלוסייה הכי פגיעה, הכי רגישה שיכולה להיות, תינוקות. ברגע שעות לאחר הלידה. שעות ספורות. אז קיים חשד כבד מאוד, אני אומרת את זה בבירור. ובזהירות, אני מקווה. ובזהירות. קיים חשד כבד מאוד לניגודי אינטרסים בוועדת החיסונים שאישרה את החיסון, בתהליך של אישור החיסון. יש בידינו מסמכים שמעלים חשש כבד מאוד, לכאורה, כן? כמובן, לניגודי אינטרסים כלכליים שהיו מעורבים באישור החיסון. כלומר, את אומרת שחלק מהאנשים שישבו בוועדה שאישרה את החיסון הזה, הם בעלי קשרים כלכליים בחברת הייצור של החיסון הזה. בחברת הייצור, בחברה שקשורה אליה, יש לנו מסמכים שמעידים על כך חששות כבדים מאוד לניגודי אינטרסים. הדבר הזה חייב להיחקר, צריכה לקום פה ועדת חקירה. ועוד לא כמה. או לפחות חקירה משטרתית. נשמע את התגובות. מי התינוקות? תמיד אנחנו מדברים על קונספירציות, על קשרים כלכליים. אני רוצה לדעת, מי התינוקות? איזה תינוקות קיבלו את החיסון? מה שחשוב פה להגיד, שתמיד מדברים על קונספירציות של כל מה שקשור לאינטרסים בריאותיים ואינטרסים כלכליים, ותמיד מערכת הרפואה מרגיעה אותנו ואומרים כל מה שעומד לנגד עינינו זה בריאות הציבור ובריאות האזרחים. פה לסימן שאלה מאוד גדול. אם לא זה מה שעמד לנגד עיני הוועדה, זה חייב לבנת, כמו שאתה אומר, ועדת חקירה. בואי רק נגיד, עורך דין אהובה תיכו מייצגת שני ילדים שההורים שלהם תובעים בעצם, ואומרים שנגרם... שתי משפחות שילדים נגרם נזק. שטבעו נזקי גוף, ושתי משפחות שהם תובעים הייצוגיים, בתביעה הייצוגית. ברור. שמייצגים את כל ההורים. אנחנו יודעים מי קיבל את החיסון הזה? אם אני כהורה יכול לדעת? כן, בוודאי. זה כתוב בפנקס החיסונים. בפנקס החיסונים כתוב בפורש האם הילד קיבל את החיסון הוותיק, אנג'ריקס, או שהוא קיבל את החיסון, כמו שכתב התביעה מכנה אותו ניסיוני, סייביבק. אוקיי, אז בעצם מה שנאמר כאן זה שאפשר להסתכל בפנקס החיסונים ולוודא האם זה החיסון שהילדים שלכם קיבלו. ואם כן אפשר להצטרף לתביעה הייצוגית? לתביעה הייצוגית מצורפים כבר כל ההורים לילדים שקיבלו את החיסון. טוב, תודה. אנחנו חייבים לקרוא את תגובת משרד הבריאות לעניין הזה. משרד הבריאות ילמד את כתב התביעה ויגיב בבית המשפט כמקובל. נציין כי מדובר בחיסון בטוח ויעיל שמנע תחלואה רבה בישראל. זאת תגובת משרד הבריאות. כן, ומנכ"ל VBI ג'ף בקסטר מסר בתגובה: אנו מצטערים תמיד לשמוע על כל התפתחות בעייתית בילדים צעירים ואודות הקשיים שחווים מפני משפחתם. עם זאת, אין כל ראיה בניסיון המחקרי הנרחב ובשימוש ההיסטורי של סיבוכים כאלה הם תוצאה של החיסון בסייבק. סייבק עדיין פועלת, בוחנת את התוכן והמהות של טענות אלה בהינתן שהן הוגשו לאחרונה. עם זאת, אנו לוקחים ברצינות רבה ונגיב ונחקור כך החברה. יפה. אנחנו